Bese Rubén Salomón. אוקיי, רבותיי, אנחנו הגענו לשלב האחרון של אותה קטגוריה. זה השלב למעשה שהשופטים כבר ברובם, או לפחות כולם, החליטו. על כל פנים, אנחנו נבקש מאותם מתחרים לעשות איזשהו פרי פוזינג במהלך החישוב של השופטים, על ידי זה שמספר 1, 2, 3, 4 יישארו בקדמת הבמה, 5, 6, 7, 8 ו-10 מאחורה. כן? אני מבקש, שים איזושהי מוזיקה, ואתם במשך 2 דקות, כן, נותנים פוזות חופשיות, על פי המוזיקה, אוקיי?
חמישי. מקום חמישי, ארטיום יבלונסקין. בבקשה. מקום רביעי, גדי טרני. מקום רביעי. מקום שלישי, ראובן סלומון. מקום שלישי. מקום שני, מספר 7, יוסף חאג'.